תהיו איתנו. נעים מאוד, אני חושבת שנציג את עצמנו וגם קצת איפה אנחנו ממוקמים ביחס לשדה הזה שנקרא בריאות הנפש, על הספקטרום, כן. אז אני רננה, אני פסיכולוגית קלינית, אני גם מה שנקרא בעלת ידע מניסיון אישי, פרופסור ג'ים ונוס דיבר על העניין הזה של סוגי הידע השונים, ואני עם איזה פיצול פנימי כזה, כי מצד אחד אני עובדת בתוך המערכת, שזה בשלוותה, ומצד שני, אני בנפשי שייכת איך נקרא לזה? לזרם אולי על פחות מיינסטרימי, נגיד בבריאות הנפש, שזה סוטריה ורשת שומע קולות, וכל הנושא של תמיכת עמיתים, אז אני עם זהות מפוצלת. יושבת ראש ה-SPS. וולקאם. היי, שרון, פסיכולוגית קלינית. אני יושבת פה באיזו תחושה של צניעות, כי אני היום לא עובדת בשדה, בטח כל הפרויקטים שמתנהלים כאן, לא עובדת בשדה הציבורי או באחת המערכות המובילות בעשייה, אפשר לומר חלוצית עם בריאות הנפש. אני מטפלת הרבה שנים, מלמדת הרבה שנים, ואני חושבת שהכל שאני אבקש לייצג כאן זה איך הכשרה בתחומי הטיפול, הכשרה בתחומי בריאות הנפש, יצירה של מרחבים של למידה ושל סדר יום, כמו שהשם של הכנס, יכולים להשפיע. אז הכובד האחריות שאני יושבת איתו כאן זה הובלת השינוי באמצעות תהליכי הכשרה. אז בוקר טוב, אני עידו, פרופסור עידו לוריה, אני פסיכיאטר, פסיכותרפיסט, חלק מהפיצולים האלה. כיום אני עובד כסגן מנהל בית חולים באר יעקב, וספציפית אחראי על מרחב הליבה, המרחב שעוסק באשפוזים כפויים, טיפול לאנשים שמתמודדים עם מה שאנחנו נקרא תחלואה נפשית קשה. אני גם יושב ראש החברה לבריאות הנפש בקהילה ורואה את העולם גם מהקהילה וגם מתוך בית חולים. תודה רבה על ההזמנה, ובואו נתחיל. אז אני הייתי רוצה אולי להתחיל בכמה הערות. אחד, זה מה אנחנו יכולים לקחת ספציפית מהשיחה עם ג'ים, פרופסור ג'ים ונוס, ובסך הכל הולנד, ואולי גם הרבה מדינות מתועשות באירופה, דומות מאוד לישראל מבחינת ביקוש עולה לבריאות הנפש, מעט כוח אדם, מערכת מפוצלת בין רווחה, בריאות, רפואה וכולי. ומעניין, אחד הדברים הראשונים ששמתי לב בהרצאה שלו זה שהם מתכננים את המערכת ל9%, לטפל ב9% מהאוכלוסייה. אם ראיתם את השקף שמה, בישראל הרפורמה דיברה על 5% באוכלוסייה. אז כבר אנחנו מתחילים מאיזה חשיבה כזאתי. ביקשתי לשים את השקף הזה רק למי שרוצה קצת מידע, קצת במרכאות. זה ספר כנס ים המלח של המכון הלאומי לחקר שירותי הבריאות. הכנס היה לפני שנה וחצי כבר. אני רואה פה גם חברים שהשתתפו, גם בפאנלים וגם בכתיבה ובעריכה. נותן הרבה מידע, 270 עמוד, קריאה נחמדה ככה לערב. אבל יש 3 שערים על משבר כוח האדם, מודל התקצוב והשירותים וחזון ל-2034 וטכנולוגיה. ואתם מוזמנים קצת לעשות סדר בראש עם הדבר הזה. 4 הערות, אם אפשר, לחברותיי לפאנל. 1, אני ניסיתי לחשוב על מה אנחנו נדבר היום והחזון, ויש חזון גם בספר ולכל אחד מאיתנו. אני חושב שהשאלה שמתכתבת גם עם צדק אפיסטמי שמדבר עליו ג'ים, וזה הסטנדרט אוף קר שהייתי רוצה שכולנו נחשוב עליו, זה האם אנחנו היינו מוכנים לקבל טיפול במערכת שבה אנחנו נמצאים כרגע, גם באשפוז וגם במרפאות. אם אתם מסכימים, אז מצוין, אנחנו יכולים לקום וללכת, תודה. אם אנחנו חושבים שיש בעיות, אז זה בדיוק הצורך שלנו פה. הנקודה השנייה זה שמפתיע אותי שאנשים מופתעים שהדיון הוא פוליטי. אם אנחנו מדברים על הקצאת משאבים, כוח אדם, תקנים, מי יכול לקבל, מי לא מקבל, איזו אוכלוסייה מודרת, מי מקבל שירותים, אז public mental health, ברור שזה משהו פוליטי, לא מבחינה
מפלגתית, אבל בטח מבחינה של אידיאולוגיה, ערכים וכולי. אני אתן דוגמה אבל ליצירת תמריץ כלכלי אידיאולוגי. במדינת ישראל, מדינה שמעודדת ילודה, בתי החולים מקבלים מענק מביטוח לאומי בסך 18,000 ש"ח ליולדת. אשפוז של יומיים, ובדרך כלל רוב המצבים האלה זה מצבים של בריאות שלמה, ותודה לאל כולם הולכים הביתה. במקרים של פגות, עם צורך באשפוזים קצת יותר ארוכים, התמריץ הוא של מאות אלפי שקלים, ולכן יש מלוניות וטיפול ודולפינים ולידה עם דולה וכולי, ואנחנו לא רואים אף דבר כזה בבריאות הנפש, מחלקה עם 6 או 5 מיטות אשפוז בחדר, מרפאות שלפעמים גם לא מכבדות את המטפלים ואת המטופלים, ואנחנו יודעים היטב גם על ההזנחה בדברים אחרים. אגב, בלנסט, הזכיר ג'ים ון אוס מאמר שהתפרסם לפני כמה ימים, הלנסט פרסם לפני כמה שבועות גם מאמר על mental health in all policies, צריך לחשוב על בריאות הנפש בכל מדיניות ממשלתית. אני חושב שהמערכת המפוצלת זה משהו שגם אנחנו בישראל חיים אותו, ואני רוצה להגיד עוד דבר אחד, וסליחה אם אני אומר את זה וגם התנצלתי בפני שרון ורננה, וזה ילווה אותנו ככה לאורך כל היום. אני מצטט את המדריך שלי בתנועת הנוער, למה האחרונים תמיד בסוף בטיול. אנשים עם תחלואה נפשית קשה, איכשהו תמיד בסוף. ונכון, יש איזשהו שינוי במדינת ישראל, גם את הזכרת את זה שרון בדברי הפתיחה שלך, לצערנו הטלטלה של 7 באוקטובר ואולי גם הקורונה לפני זה, ויש יותר פתיחות, אולי פחות סטיגמה ויותר יכולת לדבר על דברים מסוימים בתקשורת, בכנסת, בציבוריות, מגמה חיובית, אבל זו מגמה מסוימת. ויותר קל בכל זאת לגייס כספים, תשומת לב, קשר ותרומות לפוסט טראומה, סליחה, ולוחמים ולוחמות ונפגעי נובה, וקשה מאוד לגייס את התשומת לב לאנשים עם תחלואה נפשית קשה. אנשים עם סכיזופרניה, עם הפרעה דו-קוטבית, לא משנה אם אנחנו משתמשים במינוח הזה או סבל אנושי כזה או אחר, ועדיין אנשים כאלה ואנשים שיש להם תחלואה כפולה לא מקבלים את אותה התייחסות במערכת כמו שאולי היינו רוצים. אז אלה הערות פתיחה שלי. בואו נצא לדרך. אני מנסה לחשוב מאיפה להתחיל, וזה לא פשוט. בעצם יצרנו את הפאנל הזה כדי להיות איזשהו גשר בין ההרצאה בבוקר של פרופסור ון אוס, לבין המושבים המקבילים, ששם אתם תפגשו 20 הרצאות TED של פרויקטים יפהפיים שפשוט באמת צמחו גם בקהילה וגם בתוך המערכת עצמה, בתוך מרפאות ובתוך בתי חולים, וגם רצינו לנסות ככה לחבר את הדברים שנאמרו בבוקר לשדה הישראלי, אבל גם עוד פעם להיות גשר למושבים האלה, ששם אתם תראו המון שינוי והמון צמיחה והרבה יצירתיות והרבה תקווה. ומצד שני אני חושבת שכשמצאנו את עצמנו מדברים בינינו, אז גם היו הרבה רוחות של ייאוש, ואמרנו אוקיי, אז יש המון פרויקטים יפים שצומחים מלמטה, אבל מי האנשים שהפרויקטים האלה מכוונים אליהם, איך הפרויקטים האלה יכולים להפוך להיות משהו יותר גדול, יותר רחב, שייתן מענה עוד פעם למגוון של אנשים, וכמו שעידו פה ציין, הרבה מהפרויקטים האלה הם לא מכוונים לאנשים עם תחלואה או עם מצוקה נפשית, סבל נפשי משמעותי. אז ככה אני מצאתי את עצמי מטלטלת בין ייאוש לתקווה. אני כן יכולה להגיד מאוד שימח אותי לשמוע את פרופסור ון אוס מדבר על הנושא של ידע מתוך חוויה, ידע מתוך ניסיון, איזה מקום מרכזי הוא ככה רואה לידע הזה בתוך מערכת חדשה. באמת השאלה של איך מיישמים, איך מטמיעים, אני יודעת שיש פה בקהל לא מעט אנשים בעלי ידע מניסיון שגם עובדים בתוך המערכת ומביאים יום יום את הידע הזה ולהגיד באמת איזה מקום מרכזי יש לכם בתוך השינוי הזה. אז אני כרגע, אני מתחילה עם הטלטלה בין הייאוש לתקווה וגם על הנושא הזה של החוויה. איך אנחנו הופכים להיות מערכת שאנחנו אומרים
גם ברשת שומע קולות וגם סוטריה וגם בדיאלוג פתוח, אנחנו אומרים stories not symptoms, כאילו סיפורים של אנשים ולא עבודה סביב הבחנות וסביב סימפטומים. איך בעצם עושים את המעבר הזה? אני קודם כל אמרתי ליאיר אחרי ההרצאה, למרות ששמעתי גם הרצאות קודמות של פרופסור ונוס, והיה משהו מאוד מאשר את התפיסה, המספרים, הגרפים, המאמרים, אז מבחינתי, אני לא יודעת כמה זה היה חדש, זה היה מתקף ונותן כוח להמשיך עם מהלך של התפתחות, חדשנות. אני רוצה לעשות משהו שבאופן כללי, אני בעולם טיפולי לא כך אוהבת, וזה להגיב בשאלה. כששואלים אותי שאלה, אז אני לא אוהבת לעשות את זה, אבל באמת זה עלה גם בשיחות המקדימות שלנו. אני רציתי לשאול אתכם כמי שממש נמצאים בחזית של המפגש, נקרא לזה עם מצוקה נפשית חמורה, מתמשכת, האם אתם חושבים לא יודעת כמה אנחנו יכולים לקחת אחורה, 5 שנים, 7 שנים, 10 שנים, אם הכנס הזה היה ב-2020, 2019, היינו במקום אחר, לא רק בהיבט של יותר או פחות, אבל אחר, מה אתם חושבים כמי שמצויים ממש בחוד החנית של העשייה? בסוף יגידו, הגבר החזיק את המיקרופון כל הזמן. אני יודע. כן, התשובה היא, וזה גם מתכתב עם מה שרננה אומרת לגבי רוחות של שינוי ושינויים חיוביים במערכת. אני חושב שפרויקטים כמו שנשמע היום, והתחלנו לשמוע גם על סוטריה, פרופסור פסח ליכטנברג ויאיר ועוד אנשים טובים, שזה נכנס לתוך המערכת כאיזשהו חזון מהפכני, זה שינוי. שיח זכויות מטופלים, זה שינוי. מומחים מניסיון, אני חושב שזה סטנדרט היום גם במחלקות וגם במרפאות, ואנחנו במערכת מנסים לאייש את כל המקומות האלה. אני אגיד גם עוד משהו, ההתייחסות להגבלות מכניות, שמשרד הבריאות בעקבות כמה אירועים, סוף סוף הבין שיש עם זה מורכבות ובעיה, ואנחנו מדברים אחרת לגמרי על הנושא הזה. אז אני חושב שאנחנו כן בשינוי, אבל אני חושב שהשינוי, ואולי גם חלק מהייאוש, זה שהשינוי הוא איטי. והשינוי תמיד יובל על ידי, משוגעים לדבר, אקטיביסטים, שנכנסים למערכת ועושים את השינוי, ורק אחרי זה פוליטיקאים, קובעי מדיניות וכולי, יעשו את השינוי מלמעלה למטה, עם תקציבים ורגולציה ולשנות את החשיבה שלהם. אבל זה חייב יהיה להיות בצורה אישית, מובלת על ידי אנשים ספציפיים. אז כן, לשאלתך אם יש שינוי, יש שינוי. אני חושבת וגם דיברנו בינינו שהדוגמה של הבתים המאזנים היא אחת הדוגמאות החזקות באמת לשינוי של משוגע לדבר, נכון? שקם ואמר שזה צריך להיות אחרת, ואז חבר לעוד משוגעים לדבר, ובסוף באמת בית סוטריה הראשון שקם בירושלים הוא קם באופן פרטי. המערכת הצטרפה אחר כך. והיום אם אנחנו מסתכלים, 9 שנים אחרי? 8? 10 שנים אחרי. אוקיי. אז 10 שנים אחרי, אם תכתבו בגוגל משרד הבריאות בתים מאזנים, תגיעו לרשימה, לקובץ PDF, שיש בו למעלה מ-50 בתים בפריסה ארצית, שכבר נותנים באמת שירותים גם למגוון של אוכלוסיות. יש בתים לנשים, להבחנה כפולה, לנוער, לפוסט טראומה, להפרעות אכילה. זאת אומרת, אנחנו באמת באירוע פה שרק מראה על הביקוש ועל הצורך. אז הנה שינוי מצד אחד, ומצד שני, אם מדברים עם אנשים בתוך המחלקות, בתוך הבתי חולים, אז הם יספרו לכם שלדעתם הבתים המאזנים מחריפים את המצב במחלקות. זאת אומרת שמי שיכול להגיע לבית מאזן, קודם כל מגיע מבחירה, אוקיי?
אם בן אדם הוא סוער מדי, אלים מדי, אובדני מדי, פסיכוטי מדי, או איזשהו מדי אחר, וגם אם הוא צריך מענה מיידי ולא עוד חודש או חודשיים, אז בית מאזן הוא כבר לא אופציה, ואז בעצם יש לנו את המחלקות שכמו שעידו פה מספר, יש בעיה של כוח אדם ומחלקות בלי פסיכיאטרים ובלי צוות והצפיפות, ותאמינו לי שאף אחד מכם לא היה רוצה להתאשפז במחלקות שבהם אנחנו נותנים טיפול. אז איך הדבר הזה מסתדר? זאת אומרת, איך מצד אחד יש לנו שינוי מאוד גדול, ומצד שני, המערכת עצמה הולכת ונהיית יותר מוצפת ויותר קשה. איך הרוחות האלה של השינוי שצומחות מחוץ למערכת ומלמטה, איך הן נכנסות פנימה אל תוך המערכת. אז כן, יש שינוי, אבל גם המערכת מלמעלה למטה צריכה באמת להשתנות. לא מספיק להיות האקטיביסטים או עוד פעם הפעילים או אלה שמייצרים איזה שהם שוליים מאוד מעניינים ומאוד הומניסטיים. אני יכולה להגיד ש10 שנים אני הייתי בשוליים האלה, בעיקר כי אחרי אשפוז שאני עברתי, פסיכיאטרי, לא רציתי לחזור לעבוד במערכת, לא רציתי לשמוע מהמערכת, לא רציתי להיות מטופלת במערכת הזאת. לא להיות מטופלת בה ולא להיות מטפלת בה. אבל אני חושבת שאחרי 10 שנים של לחיות את השוליים של בריאות הנפש וכל האופציות היפות, אז חזרתי אל תוך המערכת מתוך הבנה שלא מספיק להיות אקטיביסטית מחוץ למיינסטרים. אני רק אגיד שלפעמים בדיונים שיש לי עם מטופלים, אנשים שמקבלים שירות ובני משפחה, אני שואל אותם באמת לא בציניות, וגם לא מתוך רצון לעורר דיון או ויכוח פוליטי, זה האם בבחירות האחרונות בדקת מה המצע של המפלגה אליה בחרתם בתחום בריאות ובטח בבריאות הנפש ורווחה. בואו תחשבו על זה. כן, לא, ואז באמת מלמעלה למטה, מי יכול להפעיל כוח, מתמודדים, ארגוני מתמודדים, ארגוני זכויות, זכויות מטופלים, זכויות המשפחה, המשפחות, זה לובי חזק שצריך לגייס בסופו של דבר. אני מנצל את מקומי על הבמה. ככה רק להגיד 2 דברים. אחד האתגרים בעיניי מאוד קשור לזה שהמערכת לא יודעת לממן לפי הרעיונות שג'ים ון אוס הציע. כלומר, יש לנו עכשיו למשל פרויקטים מהממים בסוטריה, שאנחנו או קופת חולים אחת רק איכשהו עוזרת לנו קצת, או מממנים דרך תרומות. כלומר, כמו שבית סוטריה הראשון קם למעשה באופן, זו הייתה עמותה, אבל בעצם פרטי או דרך תרומות בלבד, גם עכשיו יש לנו פרויקטים חדשים, אבל ברגע שאנחנו לא נענים לקריטריונים רפואיים הרגילים, המערכת לא יודעת איך לממן אותנו, וגם לא מוכנה כל כך. אז זה אתגר מאוד גדול, וגם להגיד שהמהפכה תמיד נורא מורכבת, כי עדיין המודל הרפואי, שאני חושב שג'ים ון אוס הדגיש למה מודל רפואי הוא לא מוצלח לבריאות הנפש, הוא עדיין שולט ביד רמה. ובמובן הזה גם הרבה בתים מאזנים פועלים מאוד חזק בהתאם למודל רפואי, למרות שהם בתים מאזנים. אז זה עדיין נורא מסובך איך להכניס את השינוי הזה, אני לא יודע אם הצלחתם לעקוב, ג'ים ון אוס אמר, הבעיה בלשנות את ה-DSM-5 לא הייתה מדעית, כלומר אמרו, אנחנו מבינים שעדיף לעבור במקום לקטגוריות לממדים, החברות ביטוח לא יודעות איך לאכול את זה, מה נגיד לחברת ביטוח? יש לנו פה ממד של מופנמות וממד של פסיכוטיות, לא, חברת ביטוח רוצה הבחנה או לא הבחנה, ועם הדבר הזה בעצם אנחנו מסתבכים מאוד ומאוד קשה לחדש בגלל זה, ואנחנו נאבקים מאוד קשה. אני רוצה להגיב, תודה יאיר, ובוא תצטרף אלינו לפאנל, אבל בצד, מופנמות וביישנות. המערכת גם מתקשה לתקצב א' דברים יותר בסטנדרט, כמו דברים רגילים של טיפול. אני אתן דוגמה, אבל לתקצב נגיד מערך של DBT, Dialectical Behavioral Therapy, שלפי הספר או לפי ההמלצות זה עם זמינות של 24/7 של המטפלים, של המטפלות למטופלים. את זה לא קורה. אף אחד לא ייתן כוננות 24/7 מבחינת הכסף, וזה דוגמה למשהו שאפשר היה לעשות אותו, רק אף אחד לא מסכים לעשות את זה, ולכן אנחנו מקבלים מיעוט במשאב מאוד יהודי לאנשים עם תחלואה
מסוימת כמו הפרעת אישיות גבולית או קומפלקס PTSD או עם פגיעות עצמיות, וזה משהו שאפשר כבר היה לרוץ איתו, זה לא כזה חזון מופרך. וגם בסופו של דבר, אם ניקח את התקצוב של משרד הבריאות למרפאות, התקציב הזה הוא תמיד בחסר. לא רווחי להפעיל מרפאה במערכת הציבורית. בסופו של דבר, תסתכלו על הכרטיסייה, על התעריפון שהמרפאה מקבלת פר פעולה. הדבר היחיד שאולי עוד זה ביקור בית. אף אחד לא עושה כמעט היום ביקורי בית, אבל זה באמת איזשהו חלום שלא מתגשם. והנה המערכת גם בזה, סליחה, כושלת. דברים פשוטים. אז יש סיכוי לשנות מלמעלה? בוא נשאל את הקהל גם. מה אתה אומר? אני אופטימי, אני פה, אבל צריך עזרה מבחוץ גם. כי בעצם מה שאנחנו שומעים ואומרים זה שהשינויים מתחילים בעצם מהשטח ומתחילים כאילו כמו שאנחנו יודעים, מאנשים שסימנו אזור מטרה ופרקו את המשימה הגדולה של שינוי לפלחים והתמקדו בפלח, לא יודעת אם מילה טובה, אבל במשהו מסוים וקידמו כמו הפרויקט של סוטריה או בתים מאזנים או צרכנים נותני שירות או דברים שככל שהמשימה היא מוגדרת יותר מצליחים להוביל איזשהו שינוי. אז קצת נשמעת לי אופטימי עם המצע בכלל, אם מישהו יודע שיש סעיף בריאות במצע של איזושהי מפלגה. אז אני שואלת אם אנחנו יכולים לעשות שינויים מלמעלה, או שהשינויים הם תמיד שינויים שהשדה מלמטה מכתיב אותם. אני חושבת שאני לוקחת באמת נקודה עוד פעם מההרצאה של הבוקר, שזה הנושא של השותפות. כי אני חושבת שעוד פעם יש לנו הרבה ניצנים והרבה דברים יפים שקורים, אבל חלקם קורים, עוד פעם, חלקם קורים במרפאות, חלקם קורים בבתי חולים, חלקם בבתים מאזנים. יש כל מיני פרויקטים שהם לגמרי פרויקטים קהילתיים, אתם תראו שהם מבוססי מתנדבים, אוקיי? כל מיני מרחבי ריפוי, תשמעו על זה הרבה היום בהרצאות. אני חושבת שהשאלה היא איך לוקחים מערכת כזאת, הוא קרא לזה אקו-סיסטם, שלא פועל ביחד, שבעצם כל גוף הוא איזה אטום חופשי, והיום כשנכנס בן אדם למערכת, אוקיי? אני עובדת בתוכנית שנקראת נאביגייט, שעובדת עם צעירים אחרי משבר פסיכוטי ראשון, אוקיי? אז צעיר, צעירה, משפחה שנכנסים למערכת בפעם הראשונה, יכול להיות שזו הפעם הראשונה שהם פגשו את מערכת בריאות הנפש, אין להם מושג, וגם אין שום מקום שירכז את כל הידע ואת כל המענים, אוקיי? אין מישהו שישאל אותם, לא יודעת, מה הסיפור שלכם ואיזה סוג של מענה הייתם רוצים לקבל. תחשבו שבעצם זה, אני חושבת שזה סוג הפתרון שג'ים ונוס מציע. הוא מציע איזושהי מערכת שבתוך הכניסה למערכת מישהו ישמע את הסיפור של הבן אדם, ואולי יהיה יותר עסוק בזה מאשר בלתת לו הבחנה. ואחר כך הוא ישאל אותו ומה אתה צריך. אוקיי? נכון? אנחנו שואלים גם מה הסיפור שלך וגם מה אתה צריך. ואחר כך אולי הוא ידע להפנות אותו, יכול להיות שזה בן אדם שיוכל ליהנות מטיפולי גוף נפש, יכול להיות שזה בן אדם שצריך איזשהו קבוצת תמיכה במתנ"ס ליד הבית, יכול להיות שזה בן אדם שצריך גם וגם וגם, אוקיי? וצריך גם מענה מקצועי וגם מענה קבוצתי. אני לא יודעת, אבל מי מחזיק את הדבר הזה? מי מחזיק את האקוסיסטם הזה כמערכת ואיך היא פועלת יחד? אז שאלת השותפות בעיניי היא מאוד קריטית. כן. לדעתי רויטל אורדן בזום, היא לא הרגישה טוב, אבל משרד הבריאות איתנו בסך הכל. בואו נפתח רק בקשה מכולם, התערבויות קצרות, כדי שנוכל לשמוע את כמה שיותר אנשים. אז אני לא נציגה של משרד הבריאות, אני לורה שרוני, אני כרגע אבל כן ממלאת מקום מנהלת בית חולים מזור, יש לי שני דברים רק להגיד, דווקא נתת דוגמה של העמיתים המומחים, שבעצם זה התחיל כפרויקט של ביטוח לאומי, אבל כרגע בעצם זה משהו שהוא נכנס לתוך מערכת הבריאות בתקנים, למעשה העמיתים המומחים מתוקננים, יש שורה בתקן מוגדרת של זה, בעצם זה כבר ממש, ואני חושבת שזה
גם אם אולי זה סמלי, כי זה לא הרבה, אבל עצם השורה וזה שיש הכרה של מערכת בריאות הנפש שהם חשובים, והם חלק מתקנים בדיוק כמו עובדים סוציאליים ופסיכולוגים, וזה בעצם הידע מניסיון, הוא מקבל פה הכרה, וזה שינוי, אמנם זה התחיל ממשהו מלמטה, אבל זה כן קיבל הכרה. זה דבר אחד, והדבר השני, רק מי שמכיר אותי, אז יודע שבמזור, בדיוק יש לנו יום הולדת 3, אז פתחנו מחלקה סגורה בדגם סוטריה, שהיא ממש עובדת, לא כסוטריה, כי זה לא בקהילה, אבל זה כן מה שאמרתם, למטופלים הכי קשים, מטופלים שמתאשפזים בכפייה, בניגוד לרצונם, והם מקבלים בעצם אשפוז שהוא בית, ועוד מעט אולי תדברי על זה, אבל בעצם זה כן קיבל הכרה של משרד הבריאות, זה גם מוצג בים המלח, ובעצם משרד הבריאות כן מתכוון לתקצב מחלקות כאלה, ובכוונה שלו שבכל בית חולים פסיכיאטרי יהיה לפחות מחלקה סגורה מהדגם הזה, עם תקציבים ועם תקנים וכל מה שיש. לא יודעת כמה זמן זה ייקח, אבל לפחות ככוונה, יש פה כוונה לעשות את זה באופן מיידי. אצלנו בבית חולים כבר נבנים 2 מחלקות נוספות כאלה, כולל קיבלנו תקציב לתקנים לזה. שרק אני אגיד עוד מילה, שהתקנים, התוספת תקנים זה בעצם המלווים, כלומר זה עוד שהם גם קיבלו שורה בתקן, זאת אומרת יש הכרה לצורך, מה שגם הוא אמר בהרצאה, לצורך בקונקשן, שזה בעצם מה שהמלווים עושים, זה הקונקשן, אז אני חושבת שכן מתחיל איזשהו שינוי, ואני אומרת את זה כמישהי מהשטח ולא כנציגה של משרד הבריאות. זהו. כן, אבל זה בדיוק מה שדיברנו, שהשינוי מתחיל מזה שאנשים עושים אותו והם מביאים אותו, ואני אגיד גם מהשוליים, סליחה, והפריפריה אולי לתוך המרכז שמקבל את זה. זה אולי לא פופולרי, כי אני שומעת הרבה את מה שאמרת כרגע. אני ליאון גיא מאיר, אני מנהלת את תחום ידע מניסיון החיים בעמותת אנוש, ב6 שנים האחרונות, לשעבר במזור. אני לגמרי מתחברת לפרחים שקורים בשדה וצומחים. במקביל, אני אומרת, לא יודעת, אני מוכרת בתחום, הרבה פעמים לוקחים אותי לחשיבה פה, חשיבה שם, כל אלה מאיתנו שעובדים בתוך המערכת עם ידע מניסיון, אף פעם, אף אחד לא הזמין אותי לדיון שקשור באותם ריבועים שלא מאפשרים תקצב, כי זה כאילו לא עולם שלנו, זה לא מה שאנחנו אומרים לדבר עליו, ובעיניי הבעיות הרבה פעמים יושבות שם, אז כאילו אני חושבת שלא ישבנו אף פעם כמו לפלנד, וכשלפלנד ישבו אז הם כן הצליחו לשנות משהו במערכת, ואמרנו צריך לשנות, בואו נחשוב ביחד. זה לא קרה, לפחות לא שאני עוד, לא יודעת, בשדה שאני מכירה. אולי אם נעשה את זה, זה יקרה. אז היי, שלום, נעים לכולם. לי קוראים מאי דקל, אני פרויקטורית, אני עובדת במנהל בריאות הנפש במשרד הבריאות. אני יחסית חדשה בתפקיד, אז נעים להכיר, ואני אשמח מאוד להכיר גם אתכם, מוזמנים לגשת אליי, אני אשמח להחליף טלפונים. אם אני אלך רגע אולי לשאלה הרחבה, קצת יותר תיאורטית, אמורפית של מהו שינוי, אני חושבת שהוא תמיד בא ביחד הרבה פעמים בגישות הקהילתיות, בדיאלוג הזה שבין הבטם אפ לטופ דאון. ובסופו של דבר אני חושבת שזה 2 כוחות מקבילים שחייבים לעבוד ביחד. כי מי שנמצא למעלה, לעולם לא יראה את מה קורה שם בשטח. אבל היכולת שלו לחפש את מי שנמצא בשטח ורואה את הדבר הזה, היא סופר קריטית בעיניי. ושהשטח ידע למשוך בשרוול למי שנמצא למעלה. אבל מי שנמצא למעלה חייב להיות נגיש וזמין, ובכלל פתוח לאותה משיכה בשרוול. ואם אני חוזרת רגע לשאלת השותפות, אני חושבת שזה הכלי שלנו. יצירת חיבורים, יצירת אותם שותפויות, שאלת השאלות האלה, וכל הזמן לנסות ולאתגר את המצב הקיים, והאם אנחנו מבינים את המורכבות שבו, האם אנחנו יכולים לשנות אותו כן או לא, כי אם אני שוב ניגשת לעולמות, לגישות הקהילתיות יותר, אני בהכשרה שלי עובדת סוציאלית קהילתית, אז ההבנה שאותם המוסדות הם אלה שיכולים לאפשר, אבל הרבה פעמים גם אלה שיכולים לשים את הרגליים ולסנדל.
והכוח והחשיבות שיש בהתאמת אותם המוסדות למול האתגרים, להבין שבסופו של דבר מציאות משתנה בצורה הרבה יותר מהירה, ואיך אנחנו יכולים לשנות את המוסדות האלה אל מול האתגרים. אז בעיניי עצם שאלת השאלה היא חשובה, בעצם השיח על הדבר הזה הוא חשוב, ואם אני אזכיר רגע את מה שלאורה אמרה מקודם, אנחנו נמצאים עכשיו באמת במהלך של, היה grassroots, ראינו את הטופ דאון, דברים שקורים באופן מדהים בשטח, על מחלקות שמנסות להכניס את אותן הגישות ואת אותן התפיסות לתוך המקומות שבהם נמצאים האנשים בהתמודדויות הקשות ביותר, ועכשיו השאלה איך אנחנו מרחיבים את הדבר הזה, אין את התשובה הזאת אצל בן אדם אחד, זה חייב להיות עבודה משותפת, ואני מאוד מקווה שאנחנו נצליח לעשות את זה בקרוב, אז אני מזמינה גם לפנות אליי, אני אשמח לדבר איתכם בהמשך. אורנה, ואז נעביר את זה לאזור הזה, ולמעלה יש הרבה, אז אני רק אבקש התערבויות קצרות יחסית, כי יש הרבה אנשים שרוצים להגיד. אוקיי, אני אורנה וסרמן, שתי הערות קצרות, אחת לגבי מה שרננה אמרת, לגבי העניין הזה של השאלה, לגבי מה הצרכים, אני חושבת שנכון שאין את הסינרגיה בינתיים, אבל המחשבה על זה שזאת צריכה להיות השאלה הראשונה, היא רלוונטית להכשרה, היא רלוונטית לאקדמיה, ברמה של האפשרות של ההכשרה, ואני נזכרתי שמיה קורטי מהדיאלוג הפתוח בלפלנד, סיפרה שזה היה אחד השינויים הראשונים שהם עשו, מעצם זה שאנשים שהגיעו למיון, שאלו אותם מה אתם צריכים כרגע, הדבר הזה כבר הוריד את אחוז המתאשפזים ואפשר איזשהו מהלך, אז לא הייתי מזלזלת בשאלה. הערה קצרה נוספת, אני רוצה לחלץ את המדריך שלך, עידו, מהשאלה, אני חושבת שהאחרונים הם תמיד אחרונים, כי הדרך לא נראית להם, ובמובן הזה אני חושבת שיש בזה משהו עמוק, שבריאות הנפש באיזשהו אופן אומרת, אוקיי, זה לא הכיוון, אנחנו צריכים ללכת לכיוון אחר, ובמובן הזה דווקא בריאות הנפש מובילה איזשהו מהלך, שלפחות בהשקפת העולם שלי הוא רלוונטי גם לרפואה באופן כללי, שלא היה מזיק לה משהו מהכיוון הזה. אז האחרונים הם במובן מסוים גם הראשונים. תודה רבה על ההזדמנות. סטפן קליימן, עמותת משפחות בריאות הנפש. נמצאים איתי לפחות 10 בני משפחות בהתכנסות הזאת. אני רוצה קצת להדגיש את העניין של המשפחתיות בעניין הזה. ורק השבוע היינו בהתכנסות עם דוקטור לורה שרוני, שזה היה קשור בעניין של איך מסתכלים על העניין הזה כעניין משפחתי. לא רק, ההתמודדות היא לא רק של הבן אדם שהובחן לצורך העניין, אלא גם ההתמודדות המשפחתית. ולנסות לטפל רק בבן אדם, אני חושב שזה לא מספיק. ויש פה הזדמנות להסתכל על התא המשפחתי בתור הזדמנות לטפל בו. עכשיו, העמותה שלנו עולה פעם בשבוע להרצאות בתחום בריאות הנפש, יש פה לא מעט אנשים שהיו אצלנו בהרצאות, עידו, יאיר, פרופסור ליקטנברג, אז אנחנו מזמינים אתכם להיכנס לאתר שלנו, עמותת משפחות בריאות הנפש, ולבוא להגיד לכם שיש הזדמנות לשתף אותנו, כמו שאוניברסיטת תל אביב שיתפה אותנו בקורס משותף עם סטודנטים, והגברת הנכבדה הייתה, ותיקחו בחשבון שמדובר בסופו של דבר בתא משפחתי, ואנחנו חלק מהקהילה. תודה. אהלן, אני אדווה שחר מאגם שיקום בקהילה. אני מקשיבה ככה לכל הנושאים המאוד חשובים האלה, ואני אומרת, כל כך הרבה, אני היום מתאמת טיפול באגם, ואני גם מתמודדת בעלת ידע מניסיון. חשוב לי לומר ולשים כאן על השולחן כמה מחסומים, אנשים שרוצים לקבל טיפול וממתינים ורוצים להיות חלק מהתהליך השיקומי, נקלעים בדרך. זאת אומרת, המענים וזמני ההמתנה, אנחנו רואים הרבה אנשים שרוצים, אבל אין להם את הדרך לקבל את המענה הנכון, והם פשוט יושבים, והמצבים הרגשיים והנפשיים שהם עוברים מקצינים, ואז הם מגיעים
למחלקות, שאם רגע היה מענים יותר פתוחים ולא היינו עובדים אולי רק בפרויקטים קטנים מדהימים ככל שיהיו, השותפות צריכה להיות גם בהבנת המענים ופחות מחסומים לקליטה, כי בסופו של דבר האדם היחיד הזה שמחכה למענים הוא מגיע לאיזשהו שלב של קריסה בזמן ההמתנה, ואז קורים הרבה דברים מוקצנים. זה רק איזושהי נקודה לחשיבה. יש שם בפינה. אז אני דוקטור נטע ביגר, אני מדברת פה בכמה כובעים, גם כידע וניסיון, גם מלב בטוח בעיקר, גם קצת אקדמיה, אבל בעיקר בא לי עכשיו להביא את מידברן, כי לב בטוח, יש פה משהו שמביא את הגרעין של העשייה והרדיקליות הזאת, ואם אנחנו מסתכלים על זה כעוד תנועה חברתית שיש לה נוכחות, וקצת מוכנה לערער את המערכת ולעשות דברים אולי שלא מקובלים במיינסטרים, אז אני יכולה להגיד מול המטופלים שלי, רעות פה, אני מחזיקה הרבה מטופלים, וכמו שיאיר אמר, מה שלמדנו מהשביעי לעשירי, ומהתקצוב הכל כך יפה של ביטוח לאומי לכל שורדי נובה, שאכן יש להם מתאם טיפול, שמציע להם גם רפואה אלטרנטיבית, גם קבוצות, גם אם הם נושרים מהטיפול, בודק מה קורה איתם, וגם מוכן להעסיק אנשים שהם לא סטנדרטיים. ברגע ששמו את המקום של מיועדאי פסיכדלים, להתמודד עם האוכלוסייה של הצעירים שאנחנו עובדים איתם. אז אני ממש רואה את ההבדל אצלי בין מטופלת קליניקה שמגיעה עם קומפלקס טראומה, ומה אני נותנת לה, לעומת אחותה החברה שלה עם אותו מצב כמעט, שאני יכולה להציע לה עולם ומלואו. אז יש מודלים שעובדים מעולה, ואנחנו כנראה צריכים בעקבות, כשלא נעמוד עם הגב לקיר, נוכל להרחיב אותם. אני רק אעיר בינתיים, עד שהמיקרופון עובר, זה בדיוק אבל ההחלטה הפוליטית, מה לעשות עם ההקצאה של משאבים. שלום. יעל שושני רום, אני רוצה להגיד משהו על טרנספורמציה, בעצם משם התחילה ההרצאה של הפרופסור, מרתקת. הוא דיבר על כאוס, נכון? אז התחשק לי להגיד לו, לא שאנחנו ממליצים, אבל בעצם הכאוס שקיבלנו פה ב7 באוקטובר, של טראומה קולקטיבית, רחבת היקף שלא נראתה, בטח לא כאן וגם לא במקומות אחרים בסדר גודל כזה, בעצם הביאה שבר שבאמת הוליד צמיחה ופריחה, כפי שאנחנו רואים, ונורא מעניין לחשוב מה היה בגודל האירועים ובמאפיינים שלהם שהוביל לדבר הזה. אני רוצה להגיד, אני אדבר על זה במושב 3, אבל אני רוצה להגיד ששני דברים שקרו, אחד זה באמת ברמה מסוימת הפכנו כולנו למתמודדים, זאת אומרת, כשאני יצאתי לחוות רונית לטפל בשורדי נובה, אני הייתי בהתקף חרדה במגרש חנייה, כי בין אם זה קולגה שהבן שלה גויס לעזה ואיבדה, וכולנו ברמה כזו או אחרת בעצם היינו קורבנות של טראומה קולקטיבית עדיין, כן, ושל שבר עמוק מאוד וכולי. והדבר השני שקרה זה בעצם גודל האירוע, ההפתעה, הראשוניות, המאפיינים שלו, בעצם ערערו את המומחיות שלנו ואת הידע ואת הפרופסיה בצורה כזאת, כל מי שהלך לעבוד במלונות ובמרחבים וכולי מכיר את זה, שכל מה שידענו נזל לנו בין האצבעות, כן? והדבר הזה החזיר את הידע למתמודדים, לקהילה, לשותפות, כמו שאמרתם, ובאמת אם נשים לב לפרויקטים שצמחו, בטח למודל הזה של מרחבים שאני אדבר עליו היום ועינת נמצאת כאן, אז בעצם זה מודלים שמחזירים את הכוח הריפוי לאנשים עצמם, זה מודלים שהם הרבה יותר חסכוניים, כי הם לא מבוססי פסיכיאטרים, פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, יש שם זאת כוח מקצועי שמחזיק את הידע והוא מכשיר אנשים שהם לאו דווקא בעלי מקצוע, מומחים מניסיון, הקהילה עצמה, המתנדבים, והם יוצרים ביחד את הקהילה המרפאה הזאת שיכולה להכיל כמויות מאוד מאוד גדולות של אנשים. אז זה מודל מבורך שנולד מתוך השבר, צמיחה פוסט-טראומטית. תודה. קצת לפני תודה.
מתוך התחברות להרבה דברים שנאמרו פה, קצת לפני שהזמן שלנו נגמר, אני רוצה להגיד מהכובע של הכשרה, אקדמיה, גם בתוכניות אקדמיות של תואר שני, שאני מכירה פה במכללה, יש לנו את כל תחומי המומחיות בפסיכולוגיה, וגם מתוך מכון מפרשים, מודלים כפי שיוצגו כאן בהמשך, המודל של סוטריה ומודלים נוספים כמעט לא נלמדים באקדמיה. אני רואה את פאולה פעם בכמה חודשים אנחנו נפגשות, ואני אומרת לה, עוד כמה חודשים יהיה קורס של IMR, ואז אני אומרת לרננה, עוד מעט תהיה רננה, אוקיי? אז אני מלמדת בתואר שני, גם גישות טיפול, גם פסיכופתולוגיה, מודלים לא מעודכנים, אין קורס אחד על טיפול קהילתי, למרות שיש טיפול קהילתי, אז כל מיני דברים קורים, אנחנו צריכים באמת להציג את הידע הזה, שיטות טיפול בסבל נפשי קשה, ספקטרום, בכלל ההמשגות שהיו פה כמעט לא מגיעות, אז אני לוקחת לעצמי את המשימה הזאת, לא יודעת כמה אני אצליח, אבל אני מקווה שאם בכנס הבא נוכל להראות קצת יותר מזה, ואני רוצה באותה הזדמנות להזמין מי שיושב כאן וחושב שיש לו מודל שהוא רוצה להנגיש. מפרשים נמצא בקשר עם קהילה של 30,000 אנשי מקצוע, ואני מזמינה, אנחנו רוצים לעשות עוד קורסים, רוצים לחדש, תפנו אלינו, אליי, נשמח לארח את הקורסים האלה. ומשפט אחרון, שאלו קודם אם יש נציגים של משרד הבריאות, אני גיליתי לפחות בפרויקטים שאנחנו עושים היום בקהילה, שלפעמים יש דברים שלא עוברים דרך משרד אחד, ואז הם עוברים דרך משרד הרווחה, או דרך, בלי להגיד משהו רע על שום משרד, שהשותפות היא גם, בהמשך להרצאה של פרופסור ונוס, שזה לא רק משרד הבריאות אחראי לזה, זה גם חינוך וגם רווחה, ואולי עוד משרדים. טוב, אנחנו כבר נצא להפסקה, אז רק כמה הודעות לפני התודה רבה גם. אפשר רגע מילה אחרונה? מפה מהקהל. ממש מילה בסדר? מילה תודה בעיקר. אבי, דייר לשעבר בסוטריה כפר יונה. תודה לכל מי שעושה כאן בתחום, למרות האתגרים. תדעו לכם שזה נותן השראה לכל מי שבתחתית הפירמידה כביכול. תודה. תודה, אבל בדיוק הפירמידה הזאת רצינו שנייה לשים אותה, כי תחתית הפירמידה לכאורה היא לא תחתית הפירמידה, היא הבסיס הרחב של הפירמידה, שאלה המענים שאפשר לתת לאנשים כדי לדעת לעזור לעצמם, אוקיי? איפה יש מענים כאלה, נכון? קופות החולים, דיברנו על זה, נותנות לאנשים עם סכרת, יופי של סדנאות, של תזונה והפחתת סטרס ומיינדפולנס וכל מיני. האם אני כמתמודדת 15 שנה, מעולם לא קיבלתי SMS מקופת החולים שלי שהציע לי איזושהי סדנה, אוקיי, של משהו. אז מענים של עזרה עצמית, מענים קהילתיים, לא פורמליים, במתנ"ס ליד הבית, קרוב אליי, אלה המענים שאנחנו צריכים להשקיע בפיתוח שלהם. כי את מערכת בריאות הנפש הממוסדת, המרפאות, בתי חולים, זה כבר מערכת קיימת, מתוקצבת. אז הבסיס הרחב של הפירמידה זה לא תחתית הפירמידה, אבי, זה צריך להיות הבסיס. א', יהיה לנו עוד זמן לדבר, כן, יהיה הרבה יותר כיף לדבר בקבוצות הקטנות עוד מעט, אז לפני שאנחנו יוצאים להפסקת צהריים ככה לא קצרה, אני גם אזכיר שיש תערוכה מהממת פה בחוץ של חממת האומנים של סלון סוטריה, אז מוזמנים לראות, יש שם קלפים טיפוליים שיצאו, אז הכל נמצא פה בחוץ. גם בקשה טכנית שאם מישהו בטעות לא השלים תשלום, אנחנו הרי לא בודקים, בבקשה תשלימו את זה באינטרנט, ותשימו לב, יש רשימה עכשיו של המושבים, אני יודע שקשה לבחור, אני מקווה שההקלטה תעבור ותהיה לנו הכל, אבל כל אחד עכשיו מוזמנת לבחור את החדר שרוצים, אנחנו מתחלקים ל4 כיתות עכשיו, אז נפגשים ב13:00 בדיוק, רק בבקשה תקפידו על הזמנים, אז ב13:00 בדיוק מתחילים בחדרים.